לצלם. מה שמך אדון? אהוד. אהוד? כן. תגיד אותם לזה בבקשה. למה? כי אתה מצלם בראש, שאני רוצה שאולי נרצה אותו. נרצה? ניתן לך, בסדר. אדון, אני פעם שנייה מבקש תעודת זהות, אני לא אבקש בזמן שישית, בבקשה. מה שמך? שמי ניר, תן לי תעודת זהות. אדון, זו הפעם השלישית שאני מבקש ממך תעודה מזהה. אז למה אתה רוצה תעודה מזהה? אני תעודה מזהה, כי אני דורש ממך בתור איש משטרה, יש חוק, לא, צריכה להיות סיבה, עילה? לא, אני לא צריך. אתה צריך עילה? אדון, תן לי תעודה מזהה. אז אני שואל אותך, מה העילה? אדון, תן לי תעודה מזהה. לא, אי אפשר סתם לבקש תעודת זהות בחנות לפיצה. אז אתה אומר שאני שוטר משקר? אני לא אומר שאתה משקר. אתה מטריד אותי עם זה בפנים, בבקשה. כששוטר צריך סיבה על מנת לבקש עם אדם אחר שיזדהה. אתה לא מכיר. כנס לאינטרנט, כנס לאן שאתה רוצה, כנס לייעוץ המשפטי ותלמד חוקים לפני שאתה מדבר. כי מה שאתה מדבר הוא לא נכון ושקרי, והוא יסבך אותך. לכן, תבדוק לפני שאתה מוצא את הפה שלך. ברור? אתה לא ילד קטן, אתה לא בן 16. אתה לא בן 16. אם אתה לא שומע, תוציא את הקסדה, אתה לא בן 16, אני לא אצטרך אותך. אז תתנהג בהתאם. אני עיתונאי. דבר בכל מה שאתה מבלבל את המוח, אז תלמד חוקים. אני לא עסוק בבלבל. תלמד חוקים. תלמד חוקים. אני יודע את החוקים, אתה חייב להגיד את העילה למה אתה מבקש את תעודת הזהות. אז תגיד לי, מה העילה שאתה ביקש? לא צריך עילה, רוצה לזהות אותך? אתה. אין שום חובתך להסתובב עם תעודה מזהה? חובתך או לא? חובתי, ובמידה ויש עילה, תודה רבה, תלמד חוק. אתה חייב להגיד לי מה העילה, אם אין עילה אתה לא יכול לבקש. תלמד חוקים. אתה תלמד חוקים. אז יש תסתכל ותראה שאתה טועה, תגיד איזה טיפה שהייתי. אז אני מכיר את החוקים היטב, תאמין לי. אז תנס עכשיו תראה. אני לא צריך, אני מכיר את החוקים. אתה, אתה יודע מה, תן לי את האמא שלך, אני אשלח לך את החוק. אל תדאג, תודה רבה. באמת.